בשמחת תורה, עם ישראל עבר טרגדיה, כולנו לא רוצים להיות מהאנשים הבאים חס ושלום. צריך לדעת ולזכור ולהאמין שכל אלה שנגזר עליהם, מה שנגזר עליהם בשמחת תורה, מפחיד להגיד את זה עם ישראל היקרים, אבל זה קרה וזה נקבע עליהם כמה ימים לפני ביום הדין הגדול והנורא, יום ראש השנה. מידת הדין נמצאת באוויר, חס ושלום ירדו שלא תבוא על אף אחד. רואים שעם ישראל בתהליך של גאולה. רבותיי, מתקרב יום הדין הבא. ראינו מה נגזר ביום הדין שעבר, איזה שנה קשה. כמה חיילים. רצח אכזרי ונוראי שלא היה מעולם בשמחת תורה. כל זה רבותיי נגזר ברגעים הנוראים של יום ראש השנה. ואנחנו רבותיי, יש לנו עוונות. ומי יקבע שנעבור את הדין לשלום? לכן הסבא מכלם בא בהצהרה שלא הייתה מבריאת העולם ואמר ככה. אומר הסבא מכלם, אין לנו שום עצה בעולם להינצל מיום הדין הגדול ולהיכתב לחיים ולא למוות. לחיים ולא למוות. רק מי שמזכה את הרבים, מי שאחרים צריכים אותו. ככה פסק הסבא מכלם. שום מצווה בעולם לא תעביר אותך בדין, כי כל מצווה שאתה עושה, תמיד יש לך עבירה אחי יקר, תמיד יש לך עבירה בת ישראל יקרה. לכן תדעו לכם, שמזכה הרבים. היום אני יכול להגיד שעיקר הזיכוי הרבים זה נמצא בעלוני שבת. אנשים כבר קשה להם לקרוא ספרים, אנשים המוח שלהם כל כך חלש בדור הזה. שהעלון של שבת זה הדבר תורה שלהם. רבותיי, אלון להתענג בעבדיך, בא רבי אהרון היקר ועשה לנו את העבודה הכי קלה. אלון הכי יפהפה מבריאת העולם, אני לא מגזים. אלון מדהים. אלון שלא היה כמותו בעולם. אלון שפשוט מצמרר. אלון מחזק. אדם שרק רואה אותו, מיד לוקח אותו. אני רק שם את זה בבית כנסת, תוך שתי דקות הכל נכתב. רבותיי, שקל לאלון. זה אלון שבדרך כלל במקום אחר יעלה לכם 5 שקל, 10 שקל. שקל לאלון, מחיר עלות. את כל זה אתם עושים רבותיי, יום הדין, תשפ"ה, ירד שלא תהיה שום גזירה רעה, אבל שאתה תהיה חי, רבותיי עם ישראל, 03-560, 3560, שוב מספר ההצלה, לחיים ולא למוות, 03-560, 3560, רבותיי מספר הזהב, מספר החיים, 03-560, 3560, שם אתה קונה, סך הכל 25 עלונים לשבוע, או 50, או 100, כמה שאתה רוצה, אבל אפילו 100 שקל בחודש, אתה מחלק 25 עלונים למתפלל בית הכנסת שלך, ואתה יוצא לחיים ולשלום ביום הדין, ואתה יכול להיות בטוח שאתה עובר זכאי בדין, עם קצת תשובה, מעשים טובים, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.